נחשב לאמצעי לחימה מסווג שלא נחשף עד היום. פיתוח של התעשייה האווירית, מלט מתאבד. הרופ שמו כאן בניסוי שבוצע לפני מספר חודשים בלב ים. המלט משוגר לעבר מטרה ימית, מזהה אותה, ממתין מעליה לפקודת תקיפה, ואז צולל לעברה ומתפוצץ. כלי טייס לא מאויש, ייחודו על פני דגמים דומים שפותחו בעבר, הוא יכול לשהות שעות רבות מעל למטרה, כמו למשל משגירי סקאד ושיהבה מסתתרים במנהרות ונחשפים זמן קצר לפני השיגור. או טילי נונמם כמו אלה הנמצאים בשימוש כמה ממדינות האזור ויכולים לפגוע במטוסי הצילום של חיל האוויר הטסים בשמי לבנון. ההרופ נחשף עכשיו בתערוכת אירו אינדיה מתערוכות הנשק החשובות בעולם. על פי פרסומים זרים, הודו רוכשת את המלט החדש בעסקת ענק ששוויה כמיליארד דולר. הדגם הראשון של מלטים מתאבדים מההרפי כבר סיבך בעבר את ישראל מול ארצות הברית כשמכרה אותם לסינים. אז ההודים כבר בחרו בחיל האוויר מתלבטים. עדיין לא החליטו האם להצטייד בדגם המתקדם.